התרגיל הראשון הוא היפ טראסט, לפחות 15 חזרות, להתחיל במשקל נמוך ולעלות. מיד אחריו נעבור ללנג'ים ממשקל, 15 חזרות בכל רגל. משם נעבור לדדליפט, התרגיל שהוא אהוב ליבי, 15 חזרות, לעלות משקל בהדרגה. משם נעבור לעבודה על ההמסטרינג, לא להעמיס משקל כדי שלא לקצר את טווח התנועה, ולאחריו נעבור ללחיצת רגליים במכונה. מרחיקי ירך, נתחיל בלהישען קדימה, לאחר מכן בגב ישר, ולבסוף אנחנו עושים את זה כשאנחנו נשענים אחורה בכיסא. 15 חזרות. עוברים למקרבים, גם כן 3 סטים, 15 חזרות. ולבסוף, הכוכב שלנו, הכיסא הרומי, להישאר בגב עגול.